השם עליכם תחיו. הנושא שלנו, הכרת הטוב, לדעת להעריך את הטובה הגדולה שיש לנו כל יום. לא כולם רואים את הטובה הגדולה הזאת, ולמעשה גם לא נהנים מהיום יום. אם אדם לא רואה את הטובה הגדולה שיש לו, היום שלו יותר חשוך. אור מעט, חושך הרבה. אם אדם רואה את הטוב, אור הרבה, חושך מעט. זה משפיע הרבה על הנפש שלנו, על הפנימיות שלנו, על התוכיות שלנו. תמיד לנוע במסלול החיובי, לראות טוב ולהוסיף אור. אור, כוונה במובן החיובי. אנחנו קצת ניגע בכמה דברים שיש במעניין של הכרת הטוב, וכך גם נוכל להסיק מסקנה על הכרת הטוב של מה שיש לנו. וגם זה, כרגיל, כמו כל הזמן, ממש בזמן קצר בסיעתא דשמיא. בואו ניקח קצת מימי אבותינו, נלך אחור לזמן של יעקב אבינו. יעקב אבינו, היו לו 12 שבטים, 12 ילדים. כולם מכירים את הסיפור של יוסף ואחיו, יוסף שחלם על אחיו שהוא יהיה מלך, והם השתחוו לו וימשול בהם, והאחיו היו שונאים אותו. הוא היה מספר עליהם לאביו כל מיני דברים, ואמר להם, הנה, חלמתי שאחד עשר הכוכבים, הירח והזה והשמש ואחד עשר הכוכבים משתחווים לי. זאת אומרת שכל האחים, ללא יוצא מן הכלל, כולם אמורים לעבוד אותו ולהשתחוות לו. וכך הוא חלם את זה גם בחלום השני, באופן דומה. צריך להבין את הרקע לעניין של החלום. לפני החלום הזה, זאת אומרת, טרם הייתה שנאה והכל, היה סיפור לפני כן עם ראובן, האח הגדול של יוסף. ראובן באיזשהו שלב עשה מעשה שלא יעשה במובנים של מה שהתורה אומרת. לפעמים הדברים גם הם מעבר להבנה שלנו, יש לזה כמה פירושים, אבל לא להיכנס לפירוש, הוא מה שנקרא בלבל את יצועי אביו. החליף את המקום שאביו צריך לבוא, לאיזה אוהל הוא צריך לבוא, והדבר הזה היה אסור, והוא חטא, והוא חשב שהוא נגרע מהשבטים. אמר לו, הוא לא יהיה שייך לשבטים, בטח כל השבטים כולם יהיו כלולים בהמשכיות של יעקב, והוא נבדל מהם. כאשר בא יוסף וחלם את החלום, שהוא רואה 11 כוכבים, ראובן הבין שהוא הכוכב ה-11, לא משנה אם ראשון או אחרון, אבל שהוא נכלל בחלום של יוסף, והוא נחשב כמו אחד השבטים לכל דבר. הוא זכר את הדבר הזה. למה הוא זכר? הגיע השלב שיעקב אומר ליוסף, לך ראה את שלום אחיך ואת שלום הצון. שימו לב, יעקב לא שוכח את הצון, שלום אחיך ואת שלום הצון. והוא מגיע אליהם והם שמים אותו בבור, מוכרים אותו בסוף, הוא יורד מצרימה. במהלך הזה, במהלך העניין של שהם שמים אותו בבור ורצו בתחילה להרוג אותו, אז ראובן למעשה הציל אותם. לפני שהם יהרגו אותו, אמר, למה נעשה לו רעה? השליח אותו לאחד הבורות, הוא רצה להציל אותו. סופו של דבר שהוא לא הספיק להציל אותו והוא נמכר. הסיפור אפשר לקרוא אותו כמובן בספר בראשית. המטרה שלנו כאן היא להעביר מסר. מה הרעיון של ראובן? להציל את יוסף. הוא רוצה להציל את יוסף, אתם יודעים למה? הייתה לו הכרת טובה גדולה מאוד. יוסף, אתה חלמת אותי. אתה חלמת שאני שייך ל-11 השבטים. אני כל כך עשיתי סיגופים וטעניות, ישבתי בתשובה ולא ידעתי אם אני אהיה זכאי להיכלל בכל השבטים, והנה החלום שלך בישר לי בשורה טובה. דקה מן הדקה. אתה בישרתני בשורה טובה, אני חייב לעשות לך השתדלות ולהציל אותך. זה היה ראובן שהתורה העידה עליו שהוא באמת ניסה להציל את יוסף. הכרת הטוב, על מה? על חלום. על חלום. אנחנו דיברנו לפני כן באחת התוכניות על כפיות הטובה, שם הבאנו עוד דוגמאות, אבל כאן אנחנו הולכים למסלול יותר של הכרת הטוב, להראות עוד כמה דברים. קחו דוגמה את משה רבנו שהיה במצרים, 10 המכות, כולם מכירים את 10 המכות, בפסח כולם שרים את השירה וקוראים את האגדה ואת עניין של 10 המכות.
משה לא ביצע את כל 10 המכות, את 3 המכות הראשונות משה לא עשה אותם, אלא אהרון, שזה מכת דם, צפרדע וחינים. משה לא עשה אותם. למה? אתם זוכרים, משה היה בטבע, איפה שמו אותו? ביאור. ביאור היה בשבילו מחסה, מגן וצינה מפני אותם מצרים שרצו לקחת כל בן זכר שנולד ולהשליך אותו למוות ליאור, או לשים אותו בתית בלבנים. ויאור היה בשבילו מחסה. משה כשגדל וראה איש מצרי שמכה איש עברי, הגן על אותו יהודי, הרג אותו בשם המפורש, וקבר אותו בחול, והתמנהו בחול, תמן אותו בחול. החול שימש למשה כמחסה, להסתיר את המצרי ולהטמין אותו בפנים, ככה שאף אחד ידע על זה. אם תשימו לב, משה לא עשה את המכות האלה, לא דם שהיאור לקה בו, לא צפרדע שיצאו כל הצפרדעים מהיאור, ולא חינים, ולא קינים, מכת קינים, שכל האפר, האפר ששימש אותו להטמין את המצרי, הפך לחול. תראו איזה הכרת הטוב, דברים ששימשו את משה לצורך הטובה שלו, להסתיר את המצרי, שמשה לא ינזק את הוצאה מזה, והיאור שהגן עליו שימש בעבורו, משה לא מבצע את המכה בהם. מישהו אחר עושה את זה. הוא לא עושה את זה. הכרת הטוב, הכרת הטוב, כמה הדבר הזה הוא עמוק, כמה הוא מגיע עד אפילו לדומם, חול, יאור, חלום, כמו שאמרנו עד עכשיו. כל אלה, היה בהם צעד של הכרת הטוב, אבל זה לא מסתיים שם, זה מגיע עוד מכלול של דברים שאנחנו נתקלים בהם. תראו את רבי עקיבא, רבי עקיבא מפורסם, שכל התלמידים שאנחנו קוראים אותם בגמרא, רבי מאיר, רבי יהודה, כל רבי שמעון בן יוחאי, רבי יוסי וכולם, תלמידיו של רבי עקיבא, שכל אלה פרסמו את התורה והוציאו אותה לאחר שהייתה פה ערות גדולה, שמתו הרבה תלמידים בגלל שלא נהגו כבוד זה בזה. רבי עקיבא היה בור ועם הארץ, שום דבר, רועי צאן, לא ידע כלום. אמר, מי ייתן לי תלמיד חכם והשכן הוא כנשיכת חמור, שהחמור נושך עד שהוא שובר עצם. עד כדי כך לא הבין. אבל אשתו הייתה חכמה, ביתו של כלב השבוע. תראו כמה שאישה יכולה להניע דברים. אומרת לרבי עקיבא, לך תלמד, בשביל זה אני התחתנתי איתך, וזה התנאי שבינינו, לך תלמד. ורבי עקיבא הולך לומד 24 שנה. 24 וחוזר עם 24 אלף תלמידים לירושלים, כולם יוצאים לקבל אותו בכבוד ובהדר, אפילו קל בסבוע, אבי אשר לכן לא יודע שזה הוא בכלל, שזה אותו רבי עקיבא, רבן של ישראל שבא עם כל כך הרבה תלמידים, וגם היא יצאה אליו, אותה אישה צנועה, זאת שגרמה ללכת, לרבי עקיבא ללכת ללמוד, היא לבושה בבגדים של עניים, באה והיא באה לנשק את רגליו, ורוצים להזיז אותה לתלמידים, ורבי עקיבא עוצר אותם ואומר להם לכולם, שלי ושלכם, שלהו. כל התורה שלי, וכל התורה שלכם, זה שלה. אילולא היא הסיבה לזה, לא הייתי, לא אני וגם לא אתם. קראת הטוב גדולה מאוד, עצומה, מעבר לזכות שלה, לך תדע מה הזכות שלה בשמיים, לא כל התורה שלומדים יצא ממנה על הזכות שלה. אז תראו איזה דברים עצומים, שאדם מכיר בטובה, יודע להכיר טובה, הוא מכיר טובה במקרה הזה לאשתו, שגרמה לו ללכת, הוא לא היה בבית רצוף, 24 שנים לא היה בבית, ברשותה כמובן זה היה, זה מה שהיא רצתה וזה מה שהסכימה. הסיפור הזה כמובן יש לו פרטים, אנחנו לא ניכנס אליו. עוד סיפור על אחד מגדולי ישראל, רבי חייא, שהייתה לו אישה שהייתה מצערת אותו, שימו לב עכשיו ההפך, הייתה מצערת אותו מאוד, באו חכמים ואמרו לחייא, נו מה, גרש אותה, אתה רואה שהיא מצערת אותך וקשה לך, מה שמסביב לזה, ואז עונה להם רבי חייא ואומר לנו, ואומר לנו ולהם גם מסר, דיינו שמגדלות את בנינו ומצילות אותנו מן החטא. תראו את הראייה העמוקה שלו,
הוא לא יסתכל עכשיו מה יום יום, שלא כל דבר ודבר, שהוא חי בבית ואיתה ובכלל, שזה מסתדר כל דבר ודבר. היא דואגת לשלוח את הילדים לתלמוד תורה, היא מגדלת אותם, מטפלת בהם כל מה שצריך, עושת מלאכתה נאמנה עם הילדים, כן? מעבר לזה, היא מצילה אותנו מן החטא, שאנחנו לא נהיה חשופים בחוץ, וכל אחד שיש לו אישה, אז כמובן הוא ספון בביתו, ולא אין לו מה להסתכל בחוץ. זה הספיק לו. זה הספיק לו כדי להכיר טובה למה שיש, ולא לגרש אותה. זה הספיק. מה שאנחנו אפילו על דברים קטנים בדורנו עכשיו, יכולים להגיע לקצוות מרוחקים מאוד של להקים בתים אחרים ולגרש. תראו לכם שהסטטיסטיקה היא כזאת שרוב האנשים מתגרשים שמרחם. אז אם זה היה רבי חייא, זה לא היה קורה בכלל. למה? כי היה לו צד של הכרת הטוב. לא שהיה לו מושלם הכל, אבל שני הדברים האלה, שהיה בהם צד של הכרת הטוב, הספיקו לו כדי לא לעשות את הדבר הזה. הסיפורים מפורסמים על אלישע הנביא ואליהו הנביא, מורו ורבו של אלישע. שניהם החיו מתים. אלישע באזור של צפון הארץ ומעלה שם, אזור של מקום שנקרא צרפת, ואלישע בשונם, לא טועת, באישה השונמית, שניהם החיו מתים, הייתה בין צד של הכרת הטוב לנשים שערכו אותם, נתנו להם לאכול אצל אלישע, הכינה לו מקום קבוע של ביתה ומנורה והכל, כל פעם שהיה בא להתארח היא ראתה שהוא איש אלוהים קדוש, והם אצל אלישע, אותה אישה הכילה אותו. תארו לכם מה זה, הייתה להם צד של הכרת הטוב, הצד הזה של הכרת הטוב נטע ונתן בהם את הכוח הזה, סליחה, ואת הרצון, שהיה בהם את הכוח לחיות את המתים, להחזיר את הילדים שלהם לחיים. לראות את המעלה של הכרת הטוב שקיימת לאורך כל הדורות, אצל כל הגדולים, זה קיים בכל מקום. אנחנו מכירים בטוב? זו שאלה. אם נסתכל מסביבנו, כפי שאמרנו, אדם מאז שהוא קם בבוקר ועד שהוא ישן, כולל זמן השינה, אני לא יודע כמה אנחנו צריכים להגיע למצב של להכיר בטוב. זה אי אפשר לספור את הטובות שהקדוש ברוך הוא עושה לנו. אבל למה קשה לאדם לסמוך? למה קשה לו להיות במצב שהוא כל כך, זה נקרא בערבית, בפרחנה, בכיף, בשמחה כל הזמן? כמה להודות להשם? למה הוא מרגיש כל הזמן חסר, חסר? נכון שהקדוש ברוך הוא עושה, ואני רואה, נכון שאני אוכל, נכון שאני הולך, נכון שאני בריא ושלם. אתם יודעים שמחכים עד למחלה, ואז שהמחלה חס וחלילה בא, וואו, כמה טוב שאני בריא. זה מספיק ליומיים, שלושה, שבוע. השגרה, זוכרים את התוכנית של הטמטום בשגרה? השגרה חוזרת, אוכלת את כל ההתפעמות שלנו, אוכלת את ההרגש שלנו, אוכלת את הכל. אנחנו מגיעים למצב שאנחנו צריכים שוב מחדש לחפש איפה השמחה שבתוכנו על מה שיש לנו. אנשים תמיד מרגישים חסרים, חסר לנו. קמים בבוקר, הם מפעקים, צריכים לצאת לדרך, ללכת לעבודה, הם אומרים, עבודה, מסע, יש לי פה לסדר, יש לי כאן לעשות. אבל למה אתם, אנחנו, אתם, כולנו, לא חושבים על הצדדים אחרים? שאנחנו קמים בבוקר, אנחנו יכולים לאכול, ויכולים לצאת, יכולים לעשות את כל הדברים, יכולים לתקשר עם אנשים, יכולים לחייך, יכולים לדבר, יכולים לנסוע, יכולים לחזור, יכולים לתפקד, רואים את העולם, רואים את כל מה שיש. הכרת הטוב, קשה מאוד להגיע לנושא הזה של השמחה, שזה פרק בפני עצמו, כמו שבכל פרק אני אומר, שיש פרק בפני עצמו. ודאי, כי הכל בקצרה. אבל שימו לב, נתנו כמה נקודות שיש לנו צד של הכרת הטוב. כמה אדם צריך לדעת, להעריך את הטוב שיש לו, אפילו לדומם, אפילו לדברים פשוטים זה יכול להיות. זה לא משנה מה. אתה לא יודע מה מסובב מסביבך ומה יש כדי שיהיה לך טוב, ומה כדי שהוא יביא לך כדי שיהיה לך טוב. צריך לדעת להגיד תודה. תודה על השם, תודה על הכל. גם את מה שאנחנו לא מבינים צריך להגיד גם תודה. כי כל החיים שלנו סובבים סביב העניין הזה שנוכל לומר תודה להשם כל הזמן. לכן
לעולם המזמור הזה, מזמור לתודה, לא יפסיק. לעולם הוא לא ירד. קורבן תודה, מזמור לתודה, שאנחנו אומרים אותו שחרית, מזמור לתודה, הריעו להשם כל הארץ, עבדו את השם בשמחה, בואו לפניו ברננה, דעו כי השם הוא אלוהים, הוא עושנו ולא אנחנו וצאן מרעיתו. בואו שערה בתודה חצרותיו בתהילה, הודו לו ברכו שמו, כי טוב השם לעולם חסדו, והדור ודור אמונתו. זה התכלית והמיצוי של כל הקיום שלנו פה, בעבודת השם. אז תודה.